אתה היית בורח בשביל אהבת אמת? בשביל אהבת אמת? הייתי בורח עד הירח. שלום רב, החברות המועדון. בתחרות אשת השבוע זוכה, החברה שהביאה את הגבר הראוי ביותר. אפשר לעזור לך? היו הייתה פעם ספרנית מזדקנת שלא האמינה באהבה. יום אחד פגשה אלם חמודו שגרם לה להאמין שיש אהבת אמת בעולם. את עוד תשלמי על זה. בתור ותיקה, הייתי אומרת אפילו ותיקה מאוד, את יודעת שאסור להכניס גברים לאזור המגורים. אהבה זה ארבע אותיות, שלוש עברות, שני אידיוטים ולב אחד שבור. שקוראים לו אהבה בעולם. ואהבה זה דבר נפלא. אי אפשר לברוח מהם.